שוב שלום, מה העניינים? אנחנו כאן בפרק השני של אפליקציות אנדרואיד החמות של השבוע. גם הפעם יש לנו כאן כמה אפליקציות משחקים ששווה לכם לראות. בפעם הקודמת לא ציינתי את זה, אנחנו משתמשים כאן לרוב בסמסונג גלקסי S3 שלי, אבל מדי פעם יופיעו כאן כוכבים אורחים, זאת אומרת מכשירים אחרים. אגב, התמונה שכאן ברקע היא מהאינסטגרם של אחד מחברי הצוות, תוכלו למצוא קישור לשם בתיאור למטה. אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, האפליקציה הראשונה שלנו להיום היא המשחק Dead Trigger, משחק של יריות בזומבים בגוף ראשון. האפליקציה פותחה על ידי Mad Finger, המפתחים של שדוגן ואחרים למי שמכיר, תבדקו אותם, יש להם אחלה משחקים. אין יותר מדי מה להסביר פה, חוץ מזה שיש עלילה מסוימת, והמשחק מורכב ממגוון של משימות, ואפשרות לשדרג ולקנות נשקים וחפצים שונים. יש לציין שהמשחק הוא איכותי מאוד, והגרפיקה כאן היא באיכות גבוהה, ככה שלא כל המכשירים יריצו אותו כמו שצריך. למרות זאת, למרבה ההפתעה, המפתחים הצליחו להכניס את כל זה ל-150 מגבייט בלבד. אז אני פשוט אתחיל להראות לכם, ותהנו. פה יש לי את המפה של העיר, אתם יכולים לראות, יש פה למשל אזורים שונים, משימות שונות, החנות. אני פשוט אכנס למשימה כלשהי ונתחיל. כמו שאתם רואים, ההסבר איפה כל כפתור, איך עושים. כמו שאתם יכולים לראות, גרפיקה די גבוהה. סאונד טוב. יש כל מיני משימות, פשוט אחת מהמשימות אני לא כל כך סגור מה אני צריך לעשות בה, אבל יש מגוון של משימות, החל מ... להגן על מקום מסוים ו... וגם נגיד להגיע למקום מסוים, לאסוף משהו, כל מיני דברים, לא הכי חשוב. מה שיותר מעניין פה זה היריות והמשחקיות עצמה. כמו שאתם יכולים לראות, מתתי, לא נורא. כמו שאתם יכולים לראות, יש פירוט של זמן המשימה, כמה הרגתי, הדיוק, כל מיני נתונים מעניינים, כמה כסף הרווחתי. פשוט חוזר לאותו תפריט. למשל, אני רק אראה לכם, יש פה חנות עם כל מיני נשקים שאפשר לקנות, פריטים שאפשר לקנות. חשוב להגיד שאת השיפורים והנשקים אפשר גם לקנות בכסף אמיתי, אבל כמובן שאפשר לשחק גם בלי זה. אז זהו בעיקרון, זה המשחק, שווה להוריד אותו, תהנו. את האפליקציה הבאה אני אציג על ה-HTC One X של אחד מחברי הצוות. פשוט כי מכשירי סמסונג לא צריכים אותה. כמו שאתם רואים, כאן בגלקסי שלי, יש בחלון התראות מתגים שימושיים מאוד לכיבוי והדלקה של תכונות שונות. זה מאוד יעיל ומאוד נוח, אבל זה מובנה רק במשק של סמסונג. למכשירי אנדרואיד אחרים, כמו למשל ה-HTC One X, יש חלופות בגוגל פליי, כמו אפליקציה Notification Toggle. האפליקציה נותנת לכם מתגים שימושיים כמו בסמסונג, אבל עם חופש מאוד גדול לשנות ולהוסיף מתגים. כמו שאתם רואים בהגדרות של האפליקציה, ניתן לבחור בדיוק איזה מתגים אתם רוצים שיופיעו וגם באיזה סדר. הנה למשל מתגים של Wi-Fi, Bluetooth,
מה עוד יש פה? מצב שקט, מצב רטט, בהירות, סיבוב אוטומטי ועוד הרבה, כמו שאתם יכולים לראות. האפליקציה טובה מאוד, אבל היא לא הכי יציבה שיש. זאת אומרת שהיא יכולה לפעמים להתעקע לכמה שניות או להגיב באיחור. לנו אישית זה לא הפריע יותר מדי, אבל יש אנשים שלהם זה יכול להפריע. כמו שאתם רואים, די פשוט, בסך כל אפליקציה מאוד שימושית, גם לכאלה שיש מכשירי סמסונג, זה נותן לכם הרבה יותר חופש והרבה יותר בחירה, מומלץ לכולם, לכו תנסו את זה. האפליקציה הבאה היא משחק, Magic Wingdom. אני פשוט אתחיל ואתם תבינו. בעיקרון אלה ביצים שאני צריך לצייר לאותו ביצים מאותו הצבע את המסלול ביניהם, למשל ככה, ולעשות כל מיני סוגים של קומבוים. אסור לי שהביצים מהצבעים שונים יפגעו אחד בשנייה. כמו שאתם יכולים לראות, אפילו מההתחלה זה כבר לא קל, יש לי הרבה מאוד דברים שקורים פה. צריך לשים לב להרבה מאוד צדדים במסך, כי אתם פשוט לפעמים מרוכזים בצד אחד ואתם לא שמים לב שמשהו נתקע למעלה. כמו כל משחק כמעט, עם הזמן זה נהיה קשה ויותר קשה. יש לי לפעמים כל מיני בונוסים כאלה, למשל זה שמפוצץ את כל הביצים הירוקות. חשוב לתכנן מראש את הקווים בשביל שתוכלו להספיק הכל ולא להיפסל. הנה למשל יש לי פצצה, תפוצץ את כל מה שברדיוס שלה. מטבעות שאני יכול לעשות. משחק די ממכר, מאוד פשוט. אתם יכולים לראות, כל קומבו שאני עושה מוסיף לי למעלה נקודות. אם אתם נועזים ויש לכם גם מקום לזה, אז אתם יכולים לעשות קומבים גדולים של 4, 5, כמובן זה ייתן לכם יותר נקודות. זה המשחק, מאוד מומלץ, תורידו, תהנו. האפליקציה הבאה שנדגים על ה-1X היא גם כן מאוד שימושית, קוראים לה Convert Pad. כמו שאתם רואים, אין לה מסך בית. מה שאתם כן יכולים לעשות זה לבחור למעלה את ההמרה שלכם מתוך מגוון עצום של קטגוריות, כמו למשל מרחקים, משקלים, שטח, מטבע חוץ, זוויות, טמפרטורות, נפח, מתח חשמלי, ממש מגוון עצום. האמת שאת הרוב פה אני אפילו לא מכיר. אני אדגים לכם עם מרחק למשל. בוחרים יחידת מידה, מכניסים ערך כלשהו, נגיד בחרתי קילומטר, מכניס את הערך 12 קילומטר, ואז רואים כאן ברשימה את אותו ערך בכל המידות השונות. הנה לדוגמה, הידעתם ש-12 קילומטר זה, בוא נמשל משהו ממש מצחיק, 12 קילומטר זה 5664.759531, כן, או שזה 2834645 פיקה. בקיצור, יש פה מגוון גדול של קטגוריות שימושיות, חלקן קצת פחות, סוגים, אין ספור סוגים של המרות שאתם יכולים להמיר אליהם. האפליקציה הזאת שיש ספציפית ב-1X היא הגרסה בלי הפרסומות. כמו כן יש גרסה חינמית עם פרסומות, אבל זה פשוט פס של פרסומת למטה
לא מפריע באמת יותר מדי, למי שכן מפריע יכול לרכוש את האפליקציה שעולה כסף. זהו. האפליקציה הבאה שלנו היא Androidify מבית גוגל. זה לא בדיוק משחק, אבל אפליקציה מאוד משעשעת. בהתחלה אנחנו מקבלים פה את האייקון של אנדרואיד, ארום. האפליקציה הזאת או המשחק הזה, שאנחנו תקראו לזה, מאוד מנה, וכל הקטע זה פשוט לשנות ולקסטם מכאן הרעיון של אנדרואיד את האייקון שלכם. למשל, אני רוצה להוסיף לו כל מיני אביזרים, למשל משקפיים, כל מיני דברים כאלה, למשל אני רוצה לשנות את השיער, אז אני הולך לשיער שלו. יכול לבחור מבאמת, גוגל פה סיפור מגוון אדיר ומאוד מענה של אפשרויות. למשל, הנה, זה השיער שאני רוצה. לא רוצה מהצבע, אני רוצה שיהיה לו שיער כתום. למשל, אני גם רוצה להוסיף לו סוודר, להוסיף לו נעלי בית, לא בעיה. אני גם יכול לשנות לו את הגודל, שיהיה ארוך, שמן, רגליים קטנות, רגליים ארוכות, בלי רגליים, ממש מגניב, מגוון גדול של אביזרים שאפשר להוסיף, כל מיני נעליים מגניבות, כל מיני קישוטים, נגיד אוזניות, מה שאתם לא רוצים. כמובן אפשר לשמור את התמונה את בעצם האנדרואיד שלכם לגלריה, לשתף בפייסבוק, בטוויטר, או אם אתם לא רוצים פשוט לעשות אנדרואיד חדש. ממש נחמד, מעביר את הזמן די כיפי ותהנו. האפליקציה הבאה שאני אדגים על ה-1X היא אפלוק. בעצם האפליקציה הזאת, מה שהיא עושה זה לנעול אפליקציות. כפי שאתם רואים, גם בכניסה לאפליקציה עצמה אני נדרש להזין את הקוד שקבעתי מראש, והנה הממשק. פשוט מאוד, יש לי פה את הרשימה של כל האפליקציות שנמצאות אצלי, ולידם כפתור של נעול או לא נעול. כמו שאתם יכולים לראות, למשל הודעות, אני רוצה שזה, כרגע אתם רואים בכחול זה נעול, אני רוצה שזה לא יהיה נעול. מזיז את זה שמאלה, רוצה להחזיר את זה, מחזיר את זה ימינה, נעול. פשוט מאוד, הנה כל הרשימה של כל האפליקציות, יכול להיות מאוד שימושי. לאפליקציה יש הגדרות נוספות, אתם יכולים לבדוק את זה, לא משהו מאוד קריטי, בעיקרון מאוד קל להשתמש. בואו אני רק אדגים לכם, למשל אני נעלתי את הגוגל קרום, אז אני אדגים לכם איך זה מתבצע. כפי שאתם רואים, נעלתי את הגוגל קרום, אני לא יכול להיכנס אליו סתם ככה, אני רוצה להיכנס אליו, אני צריך להזין את הסיסמה, פשוט מאוד, והנה נכנס. מאוד יעיל בחלק מהאפליקציות, למשל כמו הודעות, מיילים. חוץ מזה, פשוט תורידו, תהנו. רק חשוב לציין שיכול להיות שזה יופיע לכם בגוגל פליי בשם חצי מתורגם. לא להיבהל מזה, פשוט תכתבו אפלוק, התוצאה הראשונה, בטוח שתמצאו את זה. ליתר ביטחון, כמו שאתם יכולים לראות פה, זה האייקון של האפליקציה, אז אם תתבלבלו, תחפשו את האייקון הזה. תהנו. אז זהו להפעם, נגמר לו עוד פרק של אפליקציות האנדרואיד החמות של השבוע. כרגיל, השמות והכישורים של האפליקציות נמצאים בתיאור למטה. אנחנו מקווים שנהנתם, אבל גם אם לא, באימא שלכם, תעשו לייק, תשתפו בטוויטר, פייסבוק, אימייל, ICQ, ומצידי, אפילו תחלקו פליירים לתיבות דואר של השכנים. כרגיל, אתם יותר ממוזמנים להגיב ולהציע לנו אפליקציות שאתם אהבתם, ואולי נסקר אותם בפרק הבא, מי יודע. נשמח אם גם תגידו לנו איזה מהאפליקציות שהראינו לכם היום הכי אהבתם. ורק אל תשכחו, מי שלא כאן, לא מעודכן.
See you later, alligator. Pretend that I'm not, but I'll be here cause you're all that I got. I can't feel the way I did before. Don't turn your back on me. I won't be ignored. Time won't change this damage anymore. Don't turn your back on me. I won't be ignored. I'm a little bit insecure, a little unconfident. Cause you don't understand to do what I can. But sometimes I don't make sense. Never want to say, but I've never had a doubt. It's like no matter what I do, I can't convince you for once just to hear me out. So let go, watching you turn your back like you always do. Face away and pretend that I'm not, but I'll be here cause you're all that I got. זה מה אותי, אה? כן. כן? כן. אז תפסיק. איפה פה? באדום.